בפסח הזה כולנו מטיילים בחדרה, בסימן המעגל הירוק. בואו לגלות את אוצרות חדרה כפי שמעולם לא הכרתם. טיולים ודרכים לכל המשפחה, סיורים באתרי מורשת ופעילויות לילדים בשמורות הטבע הקסומות של חדרה. יום רביעי, 11 באפריל, חול המועד פסח, החל מהשעה 9:30 בבוקר. נפגשים ביער חדרה לחגיגה של אביב ופריחה. מידע והרשמה בפורטל חינוך חדרה ובמוקד 106 חדרה. כולם מוזמנים. ההשתתפות חינם. חדרה עיר עם טבע משל